שני בנוער, 6 אליפות או אלפית שישית, אבל עונה כמו זאת לא הייתה לי. עם ליגת האלופות, עם הטורניר בגרמניה, וכמובן הליגה והאליפות. אליפות פה זה משהו שלא חשוב עליו כל יום, זה משהו באמת שונה. בתור שחקן זה אחרת, כי בתור שחקן אתה עובד יותר פיזית במהלך שנה, פה יותר ללמד ולהסביר ולעמוד מאחורי החניך שלך. זה קצת אחרת, אבל השמחה היא תמיד גדולה. אתה רואה שחקנים שמתפתחים וגדלים, מבינים, גם השחקנים אמיתיים, אתה נהנה מכל רגע. השחקנים פה הם פשוט גדולים מהחיים. Oh!